לשבת בנוח או לעמוד בנוח או לשכב, העיקר שיהיה לכם נוח. תעצמו עיניים, תשחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. שחררו את כל המתח מהגוף. מהרגליים, מהבטן, האגן, החזה, הגב, כתפיים רגועות, נינוחות, תשחררו את הידיים, את הפנים, את האיברים בפנים, את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו רגועים ונינוחים יותר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. הכל בסדר. דמיינו שאתם עטופים במעטפת של אור, אנרגיה ששומרת ומגנה אליכם. דמיינו איך מהאינסוף מגיע אליכם קרן של אור, אור שקוף, בוהה, קריסטלי, שנכנס לתוך המעטפת. ומעצים אותה באור של אנרגיה רוחנית גבוהה, קריסטלית שקופה, ששומרת ומגנה עליכם. תבקשו לאחד את כל השקרות הרוחניות והפיזיות שלכם לשלמות אחת. אני בשלמות עם עצמי. אני בשלמות עם עצמי. אני בשלמות עם עצמי. דמיינו איך משקרת הכתר בקודקוד שלכם נכנס האור וממלא את כל הגוף שלכם באנרגיה לבנה קריסטלית, זוהרת, שמשחררת אתכם מכל הפחדים, כל הדאגות, כל הלחצים. מחזקת אתכם להאמין בדרך שלכם, בכוחות שלכם, ביכולות שלכם. תנו לאור לרפא, למלא אתכם. אל תחשבו על שום דבר, רק תספגו את האנרגיה. עד קצות האצבעות. תרגיש איך מהעין השלישית, צ'קרה שנמצאת במצח בין העיניים קצת מעליהם. אתם יכולים לשלוח את האנרגיה לכל אדם שאתם רוצים, בני משפחה, חברים. פשוט תחשבו על זה וזה קורה.
דמיינו שגם סביבם יש מעטפת של אור, ואתם שולחים אליהם את האנרגיה. אתם יכולים לדבר אליהם טלפתי תוך כדי, לדבר אליהם בלי כעס וביקורת ושפיטה. פשוט תעבירו להם מסרים, תשלחו להם את האנרגיה, שתשמור ותגן עליהם ותחזק אותם. זה מאוד פשוט, אתם רק חושבים וזה קורה. אנחנו מתחברים באנרגיות מעבר לזמן ולמרחב. רק תחשבו עליהם. דברו אליהם תוך כדי המחשבה. אנחנו מבקשים מעטפת סביב המתחם כאן, סביב כל אדם ואדם שנמצא סביבנו, כדי לשמור ולהגן על כולנו. אנחנו מבקשים את המעטפת הזאת סביב מדינת ישראל, כדי לשמור ולהגן עלינו בתקופה הזו. דמיינו איך מתוך האנרגיה שלכם, מתוך העין השלישית, מעבירים אנרגיה כמעטפת סביב המדינה, להרים את התדר שלנו ולשמור עלינו. מבקשים לשלוח את האנרגיה לכל מנהיגי המחאה, לשמור ולהגן עליהם ולתת להם את הכוח להמשיך בדרך הנכונה. אנחנו מבקשים לשלוח את האנרגיה לכל אדם, לכל מי שזקוק וצריך, כדי לחזק, לשמור ולהגן עלינו. תבקשו לזמן אליכם אדם שאתם רוצים להעביר לו מסר ישיר. יכול להיות אחד מהמנהיגים כרגע, חברי הממשלה, אדם שחשוב לכם להעביר לו את המסר שלכם. דמיינו אותו מולכם. דמיינו שאתם נכנסים לו לתוך הראש, כאילו שאתם נכנסים לחדר. אתם פוגשים אותו שם ותגידו לו כל מה שאתם רוצים להגיד,
כל מסר שאתם רוצים להעביר, אבל בלי כעס. פשוט תעבירו להם את המסרים הנכונים לכם. תאמינו ביכולת שלכם להשפיע ולהעביר את המסר טלפתית לכל אדם שאתם רוצים. כאשר אתם מסיימים, תעטפו אותו בכדור של אור משלו ותנו לו ללכת. תבקשו לנתק את העילה שלו משלכם עד שתראו שהוא נעלם, שהוא הולך. תשארו שוב בתוך השקט שלכם. תאפשרו לעצמכם לספוג את האנרגיה ולהזרים אותה לכל המעגלים המשניים סביבכם. המתחם כאן להפגנה, למנהיגים של ההפגנה, לכל מי שזקוק וצריך ולמדינה כולה. תנו לכם את הזמן שתסיימו, תסברו מאחת עד חמש, תפקחו עיניים, תחזרו לכאן ועכשיו. תודה.